יש משהו מאוד מאוד בסיסי בחוויה של ללכת לגניקולוג שאנשים לא מבינים, וזה עד כמה זה שונה מללכת לרופא אחר, לכל רופא אחר. אני נכדה של רופא, וגדלתי וחונכתי שרופאים עוזרים לאנשים, והם עושים רק טוב. וככל שהתבגרתי, הבנתי שזה לא תמיד המצב. הסברתי לו שיש לי כאבים באמת ברמה שהיא לא סבירה, היא לא תקינה, והוא התמקד אך ורק בעובדה שאני לא מקיימת יחסים. זה מאוד מאוד הפריע לו. הוא אפילו נסתח את זה בצורה שאני מעדיפה לא להגיד פה, הצריכה, בליפ. וזאת רק השיחה המקדימה. הדבר הבא שיקרה זה שאת תורידי את התחתונים והאיש הזה ייגע בך. לפני קצת יותר מ-10 שנים, הגעתי כחיילת משוחררת למיקור אצל רופא נשים. אחרי הניתוח הקיסרי הלכתי לבדיקה שגרתית, אני חושבת. הייתי צריכה לעבור איזושהי בדיקה שגרתית ולקחת דגימות ביופסיה. ותוך כדי השיחה כבר הרגשתי שהיא קצת קצרה בזמן. הוא אמר, אני תתפשטי ותשבי על הכיסא שם. הורדתי את הבגדים והתיישבתי על הכיסא הקר המפחיד הזה. ושמתי רגל בצד ימין ורגל בצד שמאל, וכל האיבר מין שלי פתוח מולו, וזה מביך, ואני לבד. פעם אחת באמצע בדיקה, כשהרופא בפנים, הוא אמר לי שהוא דווקא אוהב את הגלגלות שנהייתה לי, שזה התכווצתי מאוד אחרי זה, וביקשתי שנפסיק את הבדיקה. היא ממש באה וניסתה בצורה אגרסיבית להיכנס, ו... עצרתי אותה ממש פיזית עם היד. שוב, המכשיר הזה, למה הוא מפלסטיק קשה? אי אפשר לעשות אותו מגומי רך? ושוב היא נכנסה, באה להיכנס בצורה לא נעימה, ושוב עצרתי אותה. פשוט לחץ ולחץ, ולא הבנתי למה הוא עושה את זה, ושאלתי אותו למה הוא עושה את זה, וביקשתי שיסביר לי. היא אמרה לי, אני מבקשת, זה העבודה שלי, תרפי, תני לי לעשות אותה. לא היה אכפת לו שכואב לי, זה מה שכאב ביותר. הגעתי לגניקולוג אחרי 3 חודשים של דימום. החלטנו לשים את כן. הורמונלי ג'נס. הוא שם לי מפסק, הוא היה צריך שצוואר הרחם יהיה כמה שיותר רחב. ואז היה דקה וחצי של כאב חד, כאילו הוא חותך אותי, אני לא בדיוק יודעת, הוא מרחיק לי את הברכיים חזק. אני אומרת שכואב לי, סף כאב שלך נמוך. אני כולי קעקועים ופירסינגים, יש לי סף כאב גבוה. פשוט הרגשתי שעברתי משהו שלא הייתי צריכה לעבור, וגם אם כן, אז לא בצורה כזו. וזה מקום כזה ש... מאוד קשה להצליח להגיב באותו רגע. בהתחלה סחבתי עם עצמי כמה שנים, חשבתי שאולי אני, אולי אני מדמיינת, אולי זו, ככה זה בדיקה אצל גניקולוג. דברים שהם לא מדוברים, אז אנחנו לא תמיד בטוחות שהם קרו. יש סיטואציות שהייתי בהן שאני לא חושבת שאני בחיים מצליח לדבר עליהן. לא ציפיתי שתהיה לי כזאת בחילה עכשיו. הייתי אצל רופאת נשים כדי לבדוק איזשהו נגע. שהיה לי בפוט. מותר להגיד פוט? יש. והיא שלחה אותי לעשות בדיקת פאפ. פפילומה זה וירוס, והוא יכול להתפתח לסרטן צוואר הרחם. והאמת שכל זה קרה גם בתקופה שברקע של זה אמא שלי עם סרטן בשד. ואני בסדר. אז הבדיקה הזאת יצאה לו תקינה, והפתרון שמוצע לדבר הזה זה צריבה. אז הלכתי לפגוש את הרופא שעושה את הצריבה, משהו כמו דקה וחצי של שיחה, ואני אומרת לו... אני צריכה גם לעשות ביופסיה. אין לי כרגע את ההפניה מהרופאה, אבל אני צריכה לעשות ביופסיה, והתשובה שלו היא, אני יודע מה אני עושה, אני עושה כאלה כבר 100 בשבוע. אז אני סומכת עליו, כי הוא עושה 100 כאלה בשבוע. ונכנסת לחדר קר, שוכבת על... אני זוכרת את זה בתור מיטת מתכת, כשהרגליים שלי מפוסקות, אפשר להדגים? ממש ככה. וקושרים לי את הרגליים, עם אבזם, עם רצועות. אני ממש זוכרת את זה, ואני כאילו בהלם, ואף אחד לא מסביר לי שום דבר. ואז מרדימים, ואני זוכרת קול של צריבה, שהוא לא ממש מורגש. ואז אני זוכרת שאני שומעת את הרופא אומר, יש פה עוד. וצורב. בלי הרדמה. וזה כואב. אחרי חודש אני באה לרופא המקצועי, אני שואלת אותו, טוב, אז מה התוצאות של הביופסיה? אז הוא אומר לי, איזה ביופסיה? אז אני אומר,
אומרת לו, לפני שנכנסתי, אמרתי לך, אני צריכה לעשות ביופסיה ו... אמר, טוב, אז בואי נעשה עכשיו. כאילו, בטח, כן, זה כמו קנח את האף בכזאת פשטות. חשוב שהרופאים יתייחסו אלינו כאל נשים שמודעות, ושהדעה שלנו חשובה, ולא מישהי שנותנים לה הוראות ושולטים עליה. לקרוא כמה שיותר לפני זה, ובנוסף לזה, לרשום את המטרה שלך לפגישה, לבדיקה, מראש, ולוודא שזה מטופל. אני מאמינה שהעוצמה שלנו נמצאת אצלנו, לא אצל הרופא נשים או הרופאת נשים. לפני שאני בכלל מתיישבת לבדיקה, אני שוב מסתכלת לרופא בעיניים, ואני ממש מבקשת שזה יהיה לאט, ושיתנו לי רגע להרפות לתוך המקום הזה. בבקשה, תסביר לי מה הולך לקרות. בבקשה, תסביר לי מה אתה רושם במרשם, או מה אתה רושם במחשב שלך. מה אתה חושב ומה אתה מציע. ותבדוק שאני מסכימה. מותר לי להגיד לא. ואז גם גיליתי שהבדיקה הזאת לא חייבת לכאוב. שזה גם היה גילוי מטורף, שכשבנחת ושרואים אותי, אז זה אפילו בסדר גמור, ולצאת עם חיוך, גם בפנים וגם בווגינה.